ט"ט באדות, הזאת היא ט"ט באדות, ערב סוכות. ואמרנו שנגיד מה זה סוכות של הרבי. אז קודם כל, בערב החג, הרבי בודק את הלולבים ואת האתרוגים ואת כל ארבעת המינים. אחר כך הרבי מחלק ארבעת המינים. במוצאי החג הראשון, שזה שמחת בית התשובה, אז של הרבי זה ענק, ויש ריקודים כל הלילה עד הבוקר. וכמובן שלפני זה עושים התוועדות. אומרים הרבה לחיים, ואז רוקדים, ואז מתפעדים עוד הפעם בלילה, ורוקדים כל הלילה. ואמרנו אתמול שבין סוכות חוץ מהספיג'ין הרגילים, אז יש גם את הספיג'ין של החסידות, שזה הבעל שם טוב, המגיד, אדמו"ר הזקן, אדמו"ר אמצעי, הסימח צדק, הרבי מהר"ן, שאתמול היה ההילולה שלו, הרבי הרס"ב, הרבי הריאן, ובין שמחת תורה זה הרבי. ובמאמר באתי לגן תשי"א, שזה בעצם המיימר הראשון שהרבי אמר, אז כתוב שמה שהדור הזה, הדור שלנו, הדור האחרון, זה הדור השביעי. וכל השביעי זה חביבי. וזה כמו עם אברהם, יצחק, יעקב ומשה רבינו, הוא השביעי. נכון? את אברהם, אחר כך את יעקב, אחר כך את קהת, זה המלכים, אחר כך את קהת, אחר כך את עוד כמה, ועד יש את משה רבינו, שם השביעי. ובעצם, מה המטרה של הדור השביעי? להוריד את השכינה למטה, את הקדוש ברוך הוא, להביא אותו מלמעלה, ולהוריד אותו למטה. זה בעצם כל העבודה של הדור, הדור השביעי בעצם. ונחזור לענייננו, חג הסוכות. בחג הסוכות מנענים את ארבעת המינים.
התורה ואת הלולה ואת ההדס ואת הערבה. אבל להתרוג יש גם טעם וגם ריח. וזה מסמל את היהודים ששומרים גם תורה וגם מצוות. וללולב אין לו ריח, אבל יש לו טעם. וזה מסמל את היהודים שלא שומרים, שלא לומדים תורה, אבל הם מקיימים את המצוות. ולאדם יש ריח, אבל אין טעם. ולערבה אין לא את זה ולא את זה. ומחברים את כולם ביחד. ודיברנו על פרק למד בית בתניה. שבפרק הזה, אדמו"ר הזקן, הוא מספר את הסיפורים מליל הזקן. ושמאי הוא דחף אותו. וליל אמר לו, מה אתה שם יודעך? אל תעשה לחבריך. וזה כל התורה. אז אדמו"ר הזקן, הוא שואל, איך זה כל התורה? הרי בתורה יש הרבה פירושים והרבה עניינים. ואדמו"ר הזקן אומר, כן. מה אתה שם יודעך? זה כל התורה. ואומנם יש הרבה פירושים לתורה, אבל זה בעצם התורה. מה? כשאני לא זכרת של חברך. ונגמור את ההתוועדת המיוחדת הזאת. התוועדות ערב סוכות. נכון. בתקווה. לשבת בסוכת רושל לוויתן. ככה כתוב. כתוב שבגאולה כולנו נשב בסוכה מאור של לוויתן. אז נגמור את זה. בתקווה שזה מסייע ושהגאולה כבר תגיע ושהרבי יתגלה, כי אם הרבי יתגלה אז שנה הבאה לא נצטרך להיות. במהירו בימינו ממש, לחיים, לחיים ולברוכה.